צייץ! הרעיון שלך זבל מכמה סיבות, אחי, הוא רושם לי, אחד, סבא ג'פטו, אחי, בוקר טוב עולם, אחי, הייתי בא לפה לפודקאסט הזה, אחי, מזה. בוא נסקר את מה שקרה השבוע בבית האח, אחי. אתה לא תבין לאן נעלמו לך הקסקסים. כזה, אחי. בימה אחת, אחי, מה שהוא סיים עם אלון נטל, אחי, הוא ידרדר. אני גם כאילו, לא עכשיו... לא נזיר, אחי. כך נזיר עושה? אתה לא נזיר עם שעושה אקווה דלאומה. מונוק ולוק, אחי, ככה. לא נעים לי לפתוח את זה עוד פעם, אני לא יודע למה זה מוטיב חוזר, אבל... היי, שלום לכם. וואי, ועם זווית חדשה. אנחנו כאן, וחדר הפודקאסט הבונקר. הבונקר, חברים, 3 שקלים ליחיד, וזה. יופי, אחי. שמתי את המחט על הפטיפון, אחי. זה עובד. מכיר, אחי? פודקאסט של שנות ה-80, אחי. שמתי את המחט על הפטיפון, אחי. הכל עובד. שמתי את הנר עם הצלופן, אחי, הכחול. הנר עם הצלופן, זה חשוב. זה הכל עובד. אז בוא תספר מה עשתה היום, אחי. מה עשיתי היום? וואו, האמת הדלקת אורות. קודם כל הדלקתי את האורות בתריסים, אחי, כדי לקום מוקדם. את האורות בתריסים? לא, אבל לא קראת מוקדם, אחי. האמת שאני נהייתי זה כן פשוט, אחי. אני חושב שאני עברתי את הטרנספורמציה של אתה יודע, ילד נער שהולך לישון ב3, אחי, וקם ב3, אחי, לפתאום אני הולך לישון ב10, 11, אחי, ואני קם ב7 בבוקר יקיצה טבעית, אחי, בלי תרנגול, בלי שעון, אחי, אני קם יקיצה טבעית, ואני מרגיש שהחיים שלי יותר טובים, והם יותר מסודרים גם ככה. אני אוהב את זה. קודם כל זה מדהים, אבל היום קראת לפני 7, היום, ספציפית. היום היה לך יסוד היום של ה-1%, כאילו. כן, של אורן פרסנט, אחי. קודם כל... של אורן פרסנט. של ה-1%. אבל זה נשמע כי אמרת של אורן פרסנט. באמת שאורן חלק מהדבר הזה. אז ספר לנו מה... חברה שלי כותבת לי ב5:50 בבוקר, כי היא הייתה באירופה, אחי, לקראת טיסה לארץ. אתה אוסף אותנו מהשדה או לא? אני צריכה לדעת. זה, אתה יודע, הודעות, טק, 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 ואני בלינג בלונג, בלינג בלונג, בלינג בלונג, ואז אני, כאילו, מה קורה? אוי, מחפשים אותי, בטח איזה 9, איזה פרזיט אני. אחי, אני קם 5:50 בבוקר, אחי. יואו. וזה היה מדהים בעיניי, כי אני, יום לפני זה התעצלתי ללכת למכון. אז מה קרה בסוף? אז אמרתי לעצמי, אני אקום מוקדם, כי אני יודע שאני צריך לאסוף אותה מהשדה, ואני אלך למכון לפני הלוז שלי, אחי. וואו. ואני לא האמנתי לעצמי, אני חייב להגיד, ממש לא האמנתי לעצמי שזה יקרה. פתאום אני רואה 5:50, אחי, אני אומר, כל התוכנית, כאילו, זה קורה. זה קורה. זה קורה. אבל מה גם יפה? שכאילו לא שמת שעון. לא שמתי שעון. אני קם בלי שעון. אם האל יריסה, אני אקום. אם האל רוצה, אני אקום, אחי, ואם השמש בתריסים רוצה להעיר אותי, אז אני אקום, אחי, ואני קמתי. ב5:50, ואז אני עשיתי את הדבר הנעלה, אחי. הדבר הנשגב, ואני התלבשתי והלכתי למכון, אחי. למה אתה צוחק? לא, שזה נשגב מבינתך. זה נשגב, אתה עושה את זה כל יום? לאחרונה אני קצת חוטא, אבל לרוב, כן. אתה קם לא ב5, זה קצת מוגזם, לא? יש, כן, 5. יש גם 5? כאילו, הכי טוב זה להיכנס למיטה ב9:30, כאילו להירדם ב10, ואז שעון ב5. זה מדהים. קם כזה שוטף כלים, כזה מתאפס על החיים שלי, קורא ספר כזה רבע שעה, חצי שעה. כן. קפה, מתחיל אימון כוח ב6 עד 7, סאונה, הליכה, כאילו הליכה, סאונה, מקלחת. 8:30 אני כבר פה, אחרי שעתיים כזה של... 8:30 אתה פה. פה חזר כבר אחרי הכל. זה כאילו צחיק, דיברנו על זה שכאילו 8:30 אתה מתחיל את היום שלך אחרי שאתה היית במכון, סאונה, ספר, עניינים, כלים, זה. אני כאילו 8:30 מבחינתי, אני במכון, ואני מרגיש שאני כאילו אבל זה גם. בסי. אתה מבין, זה גם כאילו הרבה. זה גם נחמד. קודם כל, להגיע למכון בכללי זה כבר משהו. זה כבר משהו. אנחנו רואים באינסטגרם כל מי שמעלה, אבל מי שלא מעלה, לא טורח להתקיים אותך שהוא בחר היום לראות טלוויזיה, נגיד, יותר נוח, או לאכול באפלות עם... אנשים אוהבים לעלות את מה ש... יש כל אנשים כזה שלא יודע, הם לא מראים שהם אוכלים פררו רושה, אבל כאילו... ובסוף... וזה נורא חבל. וזה חבל. כי באולפן הבונקר יש פררו רושה. מכיר את החרות? אחרי פרסמות, תן לנו את הפרסמות. כי באולפן הבונקר יש פררו רושה. כאן אצלנו, עם שולחן מעגוני. אז אני אגיד לך... המעגוני לא שכח. המעגוני, אני מת עליו, אחי. וזה לא, אני לא יודע מה העץ הזה בכלל, לא יודע מה... זה בטוח לא מעגוני. זה לדעתי פלסטיק מעגוני, אחי. אני לא קניתי במקום שהם מוכרים מעגוני. מעגוני זה לא עלה לפי המחיר, לפי המחירון. מחירון דקל, קונים מעגוני. קונים מעגוני. אז קודם כל זה מטורף, אחי, שאתה קם בשעות האלה. אני מרגיש שאני גם רוצה לסגל את זה, אבל לא ב5, 5 זה מוגזם. 6 זה מעולה. אני איתך מה, ההבדל בין 5 ל-6 זה בין לישון ב-10 או ב-11, וזה הבדל בלילה.
כי 10, אחי, 10 זה מוקדם. אתה מכיר אני לא זוכר את השם שלו, שצועק עם מדונה, אחי. איך קוראים לו שצועק עם מדונה? מי מהם? יש מלא. יש מלא. זה אמרתי כללי. רגע, זה שממש אלכס דניאל? התחיל, אלכס דניאל, אחי. הוא התחיל עם זה לפני מתן איסטרו. אתה קם ב5 בבוקר! אז מה אתה מצפה? תקום ב3! יש לו איזה סרטון, אחי, שאיזה מישהו בקהל, אחי, איזה עצמאי, שאומר, אני הולך לישון ב2 וקם ב10. אחי, הוא צורח עליו. נכון, נכון. מה יש לך לחפש אחרי 10 בלילה? אתה פעם, משהו טוב קרה אחרי 10 בלילה? אחי, הוא צודק ברמות. אני אומר, בוא'נה, מה הבעיה לישון ב10 בלילה? אני אגיד לך משהו מה הבעיה? שלפעמים עם קלוד, אחי, זה שואב אותך. אני כאילו לפעמים עם קלוד... אני אגיד לך משהו, כשאתה מחפש עניין בחיים שזה לא העשייה שלך, אחרי 10 בלילה לא קורה שום דבר שהוא רלוונטי. כאילו, ברגע שחברים אתה יכול לפני, ואתה יכול לתאם את זה, לפעמים זה מפתה כזה להישאר את העוד שעה ואת העוד זה, אבל אם אתה נגיד, עזוב, אם נגיד סופה, שעושים את זה רגע בצד, אבל כאילו, סתם זרוק בבית ב10 בערב, ואתה לא כאילו עושה משהו, אז כן, אל תראה. תלך לישון, תסיים את היום. תסיים את היום שלך. זה ממש נכון. אם אתה באמצע פרויקט, בוא נגיד, אני נגיד, יש הרבה כזה דילמה של מה אני מעדיף, להקריב שעות שינה, או להקריב זמן התקדמות. קצת אחד אני אומר, מה ייתן לי עוד שעה, שעתיים התקדמות? אני אעשה את זה מחר. קצת שני, זה כאילו דחיינות. אני אומר לעצמי, רגע, אני כן רוצה להתקדם על הפרויקט את העוד שעה, שעתיים האלה. ואז אתה בלופ של האם לסיים את היום מוקדם, כמו שאני רוצה בלו"ז שלי, כן, או שאתה זה. אבל זה דוחה לי משימה. לפעמים מה שקורה זה שאני הולך לישון, ואני כל כך מוטרד במשימה, שאני כאילו קם המיטה, מסיים אותה, וחוזר לישון. לפעמים אני לא מצליח להירדם, אחי, כי אני כאילו חושב על מה עם קלוד, אחי? מה עם קלוד? כל הכבוד לך, כי אני בלילה, כאילו זה... חושב על לישון. אני גולל באינסטגרם שטויות, ואז אני כזה, טוב, 10, אז עד 10:30, אז עד 11, זה גרוע מאוד, אחי. ממש כזה? גרוע מאוד, אחי. במיטה כבר כזה, כן? כן, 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 אבל זה לא טוב בכלל. במיטה זה מסוכן לקטע עם טלפונים, כי זה מה זה שואב אותך? זה... אני גם כאילו לא עכשיו... אתה לא נזיר, אחי. כך נזיר עושה? אתה לא נזיר עם שעושה אקווה דה לאומה. אז אתה לא כזה. זה אני בטוח לא, מכל הדברים שבעולם. אם יש משהו שלא מגדיר אותך, זה נזיר שעושה אקווה דה לאומה, אז אתה כאילו גם חוטא לפעמים בגלילה בלילה עם המיטה. חוטא, אבל אני רואה איזה מדבק כזה. אני באמת, יש לי נול שינה, אחי, מטורף. יפה. אני כאילו רוצה ללכת לישון, יש לי פלייליסט, אחי, שקוראים לו סליפ. יפה מאוד, אחי. מוזיקת שינה. כאילו לא אני בניתי את זה בספוטיפיי, זה פשוט כאילו רושם סליפ ויש לך מלא פלייליסטים כאלה. זה כמו מוזיקת כזה, ספא כזה ממש ממש שמרדימה אותך. כן. אז אני שם לי את זה, עם כזה ספירה לאחור לחצי שעה, כאילו שתוך חצי שעה זה נחבא, שלא ליד הבוקר בלופים. שם את השעון, ואז זה כבר עובד, אני כבר כאילו מחבר אורות, צצה שיניים, נכנס למיטה וכבר לא נוגע בטלפון. כאילו אני מפעיל את זה, שם שעון, ואז אני כבר לא נוגע בזה. אז אני יודע שכשהמוזיקה כאילו עובדת, זה הרגל שצריך להיות מוטמע מיום ליום, אבל כשהמוזיקה עובדת, אני כאילו יודע שאני לא צריך לחשוב יותר. מוזיקה עובדת, זה מדהים, אני נרדם. אני צריך לסגל את זה לעצמי. זה עובד. זה ממש טוב. זה עובד ברמה שכאילו זה ממש עובד. גם דיברנו על זה מקודם, אני התמכרתי לטלפון בצורה שהיא לא טובה בכלל, אחי. אתה פתאום אמרת לי, אתה צריך להתרגל לא להיות עם הטלפון ביד. כן, זה כאילו מדברים ועושים דברים ועובדים, וכאילו זה מונח ביד, עם האינסטגרם פתוח, למקרה שיש שנייה, שבה לא עושים כלום, ואז אני אראה סטורי, רגע, אני אראה זה. גרוע מאוד. אתה צריך במקום אינסטגרם פתוח, לשים קלוד קוד פתוח, אחי. כל שנייה שאין תקשורת באוויר, אחי, להריץ פקודה לקלוד. קלוד קוד אבל, בגלל שזה מנוי שהוא די יקר, אז אני אומר, אני חייב איזה משהו, איזה פרויקט, משהו כדי להתחיל לעבוד עליו. אני אגיד לך משהו. אני מבין מה שאתה אומר. כשאני התחלתי עם קלוד קוד, הרף כניסה היה במנוי של $17. וואו. 17, 20, לא זוכר אם זה מנוי שנתי או לא, אבל כאילו מנוי שהוא יותר מאפשר. זה נגיש מאוד. גם היום הוא קיים. אתה יכול היום לעבוד עם קלוד קוד במנוי היותר זול, פשוט תהיה לך כאילו 5 פרומפטים וזהו. אתה לא יכול ממש לעבוד. אז זה לא ממש שווה. אולי כדאי להתחיל עם זה דווקא. כי אני לא יודע כלום. כן, אבל אתה לא צריך לייצר כלום, זה הרגיש לך לא רלוונטי. אתה תתחיל, כאילו תתבאס עליו יותר, או שאולי זה גם יפתח את העוון, אבל מה שאני יכול להגיד לך זה בגלל שאתה יכול גם לבטל את המנוי של קלוד, אבל כל מה שאתה בונה ימשיך לעבוד, אתה לא כאילו תלוי... וואו. לא יודעת את זה? מדהים. זה לא כמו נגיד... כאילו זה פתאום נראה לי הגיוני, היית צריך לציין את זה, אבל זה נראה לי הגיוני מאוד. אז זהו, אז נגיד... זה לא תלוי בו. נגיד בבייס 44, אז אתה בונה את המערכת אצלם. אז אתה קבעו למנוי שלהם, אז אתה נגיד משלם נראה לי $25 בחודש, אבל אתה חייב להישאר איתם כל הזמן, כאילו זה על המערכת שלהם. אז אתה לא יכול להפסיק לשלם את $25 האלה. כן. בקלוד אתה בונה משהו שהוא חיצונית. בקלוד ממש בונה לך מערכת כאילו כמו מפתח חיצוני, ואז אתה מלביש את זה עליך. קודחים לנו פה.
מעניין שומע את זה במיקרופון. לא, כי זה נראה לי הגיוני, כי בסוף, אתה יודע, בקלוד קוד משתמשים בשביל דברים מאוד רציניים, סטארט-אפים, דברים כאילו שאתה יודע, מחזיקים חברות, ואם פתאום משהו קורה, זה חייב להמשיך לבד. זה נראה לי מטורף שלו. יש את המערכת של ChatGPT, כאילו מתחרה שקוראים לה קודקס, שזה מאוד דומה ברעיון. אני אישית עוד לא עבדתי איתה, אבל שמעתי דברים לכאן או לכאן. רוב מי שעבד עם קודקס והתלהב בהתחלה, התחרה לקלוד קוד, מה שהראיתי בינתיים. מעניין. אבל זה עולה נגיד $20 בחודש. 20 או $25 בחודש, ואתה יכול גם לעבור ביניהם. אתה יכול נגיד לבנות פרויקט בקודקס, שהוא פותח תיקיות במחשב, ואז אתה רוצה נגיד לנסות את קלוד, אז אתה עובד עם קלוד על אותן תיקיות. כאילו, אין פה מניעה אם לעבוד עם זה או עם זה, אתה יכול לעבוד עם שניהם או על אותם דברים גם. אני זוכר שאז, אני לא יודע אם אתה אמרת לי או אייל אמר לי, שיש איזה משהו יותר טוב מקלוד קוד. ממש הרבה יותר טוב, אני לא יודע אם זה קודקס. לא זוכר. לא זוכר? אולי אמרנו שיש כאילו מתחרה חדש, לא שהוא... יש איזה מתחרה... בוא נגיד אין איזה משהו מקביל לקלוד קוד היום? יש לך קרסר, אבל אני בטוח אמרתי לך על קרסר, גם היה לו, כי קרסר זה כאילו שלב אחד אחורה קצת. לא, הוא לא שלב אחורה, הוא פחות נגיש, פחות... קרסר כאילו אנחנו לא עובדים איתו היום, וקודקס אולי היה אמר לך שכן, אבל הוא התחרט, הוא חזר לקלוד. וואלה. כן, קלוד אחי זה... זה Game Changer. Game Changer. אני גם אוהב לעבוד עליו במערכת שקוראים לה VS Code. ספציפית, ואז אתה כאילו גם רואה את הקוד שהוא כותב. לא שאני מבין מה זה אומר, אבל זה נחמד כאילו... אני לא יודע כלום בקוד. זה נחמד לראות איך הוא עובד בשבילך, אחי. כן, כאילו נותן לי עדכוני עבדות. כן, עדכוני עבדות בפרך. אז אתה כל יום מתחיל עם ספר, אתה אומר לי? כמעט כל יום. כמעט כל יום, תלוי אם אני צריך לקום באמת ב5 כמו שצריך. כן. הייתי גם בחול, אז כאילו לפני הטיסה ואחרי טיסה היה לי כזה לילות יותר ארוכים שהייתי חייב לסגור דברים. אבל בוא נגיד באידיאל, אם אני קם ב5, אז יש ספר כאילו חצי שעה. אם אני קם מכיוון 5:30-6, אז כאילו הולך למכון, ואז אני קורא את הספר בהליכון. כאילו זה בכל מקרה, אני קורא כאילו בהליכון ספר חצי שעה. ואז אם אני קם כבר ב6:30, אז אני לא קורא לא כאן ולא כאן, כאילו לא עושה הליכון. כן. ואם אני קם ב7, אז אני כבר כאילו לא... אתאמן נגיד בערב, במקום בבוקר. כאילו זה המדרגות. כי אז אני צריך כבר ב8:30 כבר לחזור, אז אני כאילו גוזר את הזמנים. אז אני של פודקאסטים, אחי. אתה השאלת לי ספר, אתה זוכר שהשאלת לי ספר? הוא סגור? הוא לא סגור, קראתי איזה 50 עמוד, אחי, מתוך 300... הפסקת באמצע? אני אגיד לך מה, אני קראתי תוך כדי נסיעות לרכבת, ואני כבר לא נוסע ברכבת, אחי, ואני מעדיף לגלול מאשר לקרוא ספר, זה נורא, אחי, זה לא טוב. אז אני צריך לקרוא ספר, אחי. כאילו מה זה מעדיף לגלול? בנסיעות או בכללי? לא, בנסיעות אני קורא. זה טוב. שזה מצחיק, אני לא יודע למה, ברכבת פתאום יש לי איזה וייב שאני רוצה לעשות דברים, אני רוצה לעשות פעולות, אני רוצה לנצל את הזמן, אחי. רכבת ישראל, יש שם איזה אנרגיות באוויר, אחי. ואתה יודע מה אני קלטתי? אתה השאלת לי ספר מדהים על איזה בחור שהוא מגיע מהבית הכי קשה בעולם, אחי, והוא נהיה איש מטורף ששבר שיאי גינס, ומה הוא היה? הוא היה חייל בעלת הים. דויד גוגינס, מי שיודע מה שנקרא. מטורף. מכונה. עוד לא הגעת גם, אין את בעמוד 50, עוד לא אפילו הגעת להישגים שלו, הפיזיים. לא הגעתי בכלל. שהוא התחרה, הוא עוד עכשיו ילד מסכן, אחי, בתיכון. הוא עדיין מסכן, שלא הצבא מסכן, אחי, כן. שעכשיו יש רק דיבור על הצבא, ופתאום קלטתי שאני שנים לא קראתי ספר עלילתי, אחי. כי אני, כל השנים האחרונות, משחרור בצבא, אני קורא השקעות, מחירות, נדל"ן, אחי. אין רגש, אין עלילה, אחי. וואו. פתאום נשאבתי לספר, אחי, שנים לא נשאבתי לספר, אחי, ואני אומר, בוא'נה, איזה אומנות זאת. כל כך נשאבת, שברגע שנפסקו הרכבות, הפסקת לקרוא אותו. הפסקתי לקרוא, שאיבה מטורפת ברמה של ואקום פסיכי, אחי. תקשיב, אני קורא, ואני נשאב לספר, אתה יודע, אני עד עכשיו קראתי ספרים, פרק 5, מינוף, פרק 7, מיסוי, כל מיני דברים חשובים, אבל לא... זה חשוב. אבל פתאום, אחי... אני אהבתי אצלו שהוא כאילו שבסוף, הוא נותן לך בסוף כל פרק, נותן לך משימה. באמת? ביוגינס. הוא נותן לך אתגר. נכון, אני זוכר. נכון. ואז יש פה משהו שהוא פרקטי, אם אתה אומר, וואלה, אני מיישם את זה ואני כאילו עושה את זה כמו שצריך. נכון. יש כאן משהו פרקטי, אבל אתה לא יכול להעביר מה הוא אומר לך, בלי להבין את הבקסטורי, את העלילה, כאילו איך הוא הגיע לדברים האלה. כן. כי כשאתה אומר, וואלה, כן, אחי, היה לי קצת קשה לפעמים, אחי. כאילו, היה לי ימים קשים. אבל אתה יכול להשוות, אחי, לאבא שלו שהתעלל בו, אחי, והצליף בו עם זה, והרביץ לאמא שלו, והביאו משטרה. ואני, אחי, נשאב לספר, אחי. אתה מבין? קורא, אחי. תעזבו את האבא הזה! תתחילו חיים חדשים, אתה יודע, תתחילו חיים חדשים, איפה הסימניה שלי? תתחילו חיים חדשים ותעזבו את הזבל הזה, אחי.
ואתה יודע, כאילו, לא, זה מדהים אותי, האומנות, אחי, של ספר, זה דיו על דף, אחי. אין לך שחקן מול הפנים, אין מוזיקה, אין אפקטים, אין כלום. זה כיתוב, אחי. נכון, ואתה... ואני, אחי, תעזבו את הזבל הזה ותתחילו חיים חדשים. כאילו, אחי, אני בטירוף, אחי. ונוסע הרכבת, אפשר להיות בשקט? נוסע הרכבת, אחי. סליחה, אתה יכול להנמיך את הקריאה שלך? סתם לא. וואי, גדול, נוסע הרכבת. נוסע הרכבת, אתה יכול להיות בשקט, אחי? למה הוא רבה כל הקולות? סתם, מצחיק, אחי. ומולי איזה מי... זה כמו... מה בדיבוב מצחיק שהוא עושה כזה... לא זוכר מה הוא אמר, אבל הוא עושה... אמר דודו. אמר דודו. זה קורה, אחי. ואיזה מישהו מולי... מכיר אנשים עם תירוצים, אחי, מישהו מולי כזה... אתה קורא. אני גם הייתי מת עכשיו לקרוא, אבל חם, אחי, איך אתה קורא כשחם? איזה תירוצים יש לאנשים? וואי, יש תירוצים, אחי. כאילו, אחי, העיניים רצות על הדף, אחי, אני ממש שף ליד, אתה יודע, כאילו, ממש צריך... וואי, אחי, כן, יש שם תירוצים, כן. אבל נגיד, בקטע של למידה, אתה מעדיף, נגיד, ללמוד דרך ספרים, דרך קורסים, דרך פודקאסטים, איך אתה אוהב ללמוד? למידה, כמה שיותר מעשי. זה חייב להיות מעשי, אחי, ואם זה משהו דיגיטלי, אז זה צריך משהו שאתה יכול ליישם תוך כדי. יש משהו דיגיטלי שלמדת שהוא היה כאילו מעשי? שאתה זוכר שזה היה ממש דיגיטלי, מעשי? קודם כל, אם זה לא מספיק מנגיש אותי למעשי, אז אני חייב לכתוב ולסכם הכל, אחי. אתה זוכר שאז עשינו איזה קורס על נדל"ן תיירותי בבודפסט? אחי, אני סיכמתי מחברות. וזה היה הכי פרקטי שיש. ולא יודע, מבחינת כאילו... אתה מדבר על דברים כאילו שהם עיוניים, שאני צריך... לא, כאילו, אתה זוכר איזשהו קורס שלמדת, שאמרת, וואלה, זה קורס פרקטי, כאילו, זה טוב שלמדתי את זה ככה. מה היה טוב בקורס הזה, שכאילו, שאתה זוכר שעשה לך איזשהו שינוי בחיים? רק דברים שהם מעשי... תראה, אני יודע לאן הבלת אותי. כי אני חשבתי רק על העיוני, על דיגיטלי, על זה. אני אגיד לך מה היה מטורף, אחי. מה היה מטורף? תגיד לי. הקורס של גיל רוזנברג, אחי. למה, אתה לא מבין? זה קורס, נכון, תמשיך. לא, תראה, זה קורס מעשי. לא, אבל זה לא קורס דיגיטלי. זה לא קורס, זה ליווי. זה הליווי. מעשי לחלוטין, בשטח, כאילו... תכלס, שאתה שואל אותי... לא אפילו תוכן וידאו כאילו מוקלט. זה הכל רק כלום, אחד על אחי, אחד. הוא שולח לך סיכומים שאתה קורא קצת, אתה כזה, טוב, אני אבין בשטח בעצמי. כי זה יותר מדי, זה היה יותר מדי מלל וכל מיני דברים שהוא לקח מאתרים וזה. קורס דיגיטלי, לא יותר מדי, כל עוד לא עבדתי מאוד קשה וסיכמתי דברים. כאילו, ממש. לא, יש איזה קורס פעם שמעתי עליו, אחי, קורס שקוראים לו עריכת וידאו בהילוך מהיר. ששם בכלל התלמידים אמר לי, איזה פרקטי זה. נכון, אחי. איך שכחתי מזה? שכחתי מזה. אתה אומר לי, אני מבין לאן אתה חותר. לגיל רוזנברג. גיל רוזנברג, שזה בכלל קורס דיגיטלי, אחי. בכלל לא. כן, לא, אבל אחלה גיל, אחי. כאילו, ממה שאני ראיתי אצלך, נראה שעושה עבודה טובה. כן, הוא גם שינה לאנשים את החיים, אחי. אנשים נהיו נדלניסטים, אחי, השתפרו כלכלית, כן. כן, אותך גם זה נעץ כאיש נדל"ן, באיזשהו מקום. איש שמבין דבר, כן. כן, אבל אתה לא רק מבין, אתה גם כאילו מושקע בזה, לא רק רגשית, אתה כאילו ממש חושב עם נדל"ן כל היום. כן, כן, כן. חולם על זה בלילה, אחי. זה מצחיק. רוב החלומות שלי זה על נדל"ן, אחי. באמת? אמיתי. מה נגיד החלום האחרון שלך על נדל"ן? חלום אחרון אני לא זוכר. חלום שאתה זוכר כזה. יש לי איזה חלום שאני מדבר עם איזה חבר, והוא אומר לי, קניתי דירה בתל אביב ב5 מיליון. משהו כזה. וזהו, זה החלום, אחי. חסר תכלית, אחי, לא מעניין. אני קצת כאילו הייתי אכול קנאה על החבר שאיכשהו הצליח להגיע לכזאת עסקה, אבל... שזה הגיוני. לא, יש לי חלומות משעממים, אחי. כל מיני חלומות גם עם עלילה שאתה אומר כאילו... מי כתב? זה כמו הפרק הזה ברמזור, שהאדיר מתחיל דיאטה. אתה מכיר את הפרק הזה? כן, של... ויש לו רק סיפורים בלי עלילה? משהו כזה. אז זה שהוא חולם על או שזה לא היה חלום. מה? החלום של המאמן, התזונאי. לא, זה לא חלום. שהוא צורח עליו, זה לא חלום, זה העלילה של הפרק. זה העלילה של הפרק. אז מה עם החלום? לא, לא החלום, שאתה מספר סיפורים לפואנטה. זה קורע. זוכר את זה? זה קורע, אחי. אז אמרתי לו, שלום. ואז יש את ההנחה כזה. והוא אמר לי, שלום גם לך. כן, פאנץ'. כן, שאין פאנץ', נכון. אז לא, יש לי חלומות מוזרים, אחי. יום אחד חלמתי שאחותי, אחי, טפו, היא נופלת מהחלון, אחי. אוי. ואז אני רץ לחלון, אחי. אתה יודע, זה ברמה שזה כמעט מעיר אותך בבוקר, זה פחד אלוהים, ואני צועק לה! ואז היא פשוט מסתובבת ועושה לי, מה? וכאילו, נפלת מהחלון, מה? הרגע נפלת מהחלון. אבל איך הסתובבה לך? לא יודע. אחי, זה לא... אתה מבין שזו עלילה לא הגיונית וגרועה? זה כמו טרנזין של AI. שאתה עושה שינוי פתאום... פתאום... בטח, מה קורה?
אתה יודע שהצ'אט GPT הציל אותי הסופש, אחי. מה הוא כן. עושה? אני אגיד לך, לא נעים לי לפתוח את זה עוד פעם, אני לא יודע למה זה מוטיב חוזר, אבל יש לי בעיית קסקסים על הראש. לא יודע למה זה מוטיב חוזר בפודקאסט הזה, סליחה. לא, בסוף עדן שולר, זה יכול להרים את הכפפה ולתת לנו איזשהו... איזה חסות, אחי. לא חסות. חבר'ה, יש לי איזה 30 עוקבים. יאללה, נו. תן לנו חסות. שלום לכם. אם גם אתם רוצים להימנע מקסקסים ולהיות פרחוניים בראש שלכם, נכון, אחי? תמיד הפרסומות של הריח הפרחוני, פרחוני? עדן שולר, יש להם את השוער. פרסומות עם שוער? השוער, נכון? לא מכיר. לא, אין להם פרסומות עם שוער, שהם עושים כזה... זה לא הקורנפלקס. לא, זה... לא משנה. קיצר, אז הקסקסים שלך, נו, מה עם צ'אט GPT? צ'אט GPT. אז מה שקרה, אחי, יש לי בעיונת, ויש לי איזה מכר, שאני לא אציין מי זה, כי הסיפור מוצא אותו לא טוב, והוא כאילו, יש לו קטע של תרופות סבתא. ואז אמרתי לו, יש לי בעיה קצת של קסקסת. אז הוא אומר לי, בעיה של קסקסים, אתה אמרת? תראה מה תעשה. יש לו משפט קבוע, תראה מה תעשה. אתה לוקח ליטר מים ואבקת סודה לשתייה. אתה שם את זה על הראש אחרי חפיפה, אתה לא תבין לאן נעלמו לך הקסקסים, אחי. איך אתה שם אבל ליטר מים על הראש? לא יודע. באיזה אופן, כאילו? זה מה שבאתי לבדוק עם הצ'אט, אחי. באמת? זה מה שבאתי לבדוק עם הצ'אט, אחי, מה אני עושה? אמרתי, אולי זה איזה פתרון קסם ידוע, אחי. ליטר מים על הראש. גם זה היה נשמע מבטיח, כאילו, אם צחקוק הוא דפק לי, אתה לא תבין לאן נעלמו לך הקסקסים. כזה, אחי. אני כזה, וואי, נשמע מבטיח, אחי. אני הולך, ואז אני אומר, רגע, לפני שאני בודק איך אני מבצע את זה פיזית, אולי נבדוק את ההמלצה עצמה, שזה בסדר? ואז בדקתי עם הצ'אט, וקודם כל בדקתי בחרדת קודש, אחי, כי הצ'אט, אתה מכיר את זה שהוא חסר עמוד שדרה קצת, הצ'אט? שיש לו קטע שאתה אומר לו, מה אתה אומר על הרעיון הזה? רעיון נפלא! מכיר שהוא כאילו, הרעיון שלך מצוין, גם אם זה רעיון זבל, אחי. כן. אתה יודע, יש לי רעיון. אני גם שאלתי אותו, אחי, אמרתי לו, תקשיב, אני רוצה כאילו להביא אורח לפודקאסט, קוראים לו דולב סלע. מה אתה אומר על הרעיון הזה? הוא אומר לי, רעיון נפלא, מצוין. אין כמו האיש הזה, כן. ותראו איך הגענו לדבר על קסקסים, אחי. אוף, עוד פעם זה קורה. שוב זה קורה, אחי. שוב פעם זה קורה. אז אני אגיד לך מה, אני בודק עם הצ'אט, ואני כזה רושם לו כזה, כדי שהוא יבין, כי אתה יכול לרשום לו כזה, יש לי חלום להיות פיטר פן ולקפוץ מקומה 5, והוא כזה, לך עם החלומות שלך, אני אגיד לך שהוא חולה נפש, הצ'אט, אחי. אז אני רושם לו, מישהו המליץ לי לשים סודה, אבקת סודה לשתייה על הראש נגד קסקסים. בחן ברחבי האינטרנט, והבא לי נימוקים, בעד ונגד. האם יש יתרונות? האם יש חסרונות? תגיד לי מה יש יותר, מה יש פחות, אחי. אתה יודע, ממש נבלתי, אחי. ואז אני כותב... ממש נבלתי. ממש מטריד. תקשיב, זה מטריד בעיניי. זה ממש מטריד. ואז הוא כותב לי, אחי, תקשיב מה זה שבדקתי איתו, אחי. הרעיון שלך זבל מכמה סיבות, אחי. הוא רושם לי, 1, זה יכול לייבש לך את הקרקפת ולעשות עוד יותר קסקסים. 2, זה יכול לעשות לך גירודים. 3, זה יכול לעשות לך נשירה. אחי, דברים, אחי. הייתי בא לפה, אחי. סבא ג'פטו, אחי. בוקר טוב עולם, אחי. הייתי בא לפה לפודקאסט הזה, אחי, מזה. ואני... גם דופק לי נימוקים רפואיים, כמו שביקשתי ממנו. יש לך על הראש רמה של 5 HP. האבקת סודה לשתייה בעלת רמה של 9 HP. אני אומר, בוא'נה, באיזה עולם אני אכפיל את הרמת ה-HP שלי בראש, ואני לא יודע מה זה אומר. אני לא יודע מה זה אומר, אחי. זה נשמע רפואי פיגוזים, אז אמרתי, אני אזרום איתו. בקיצור, הוא הציל אותי, אחי. תגיד לו, אחי, אני מעדיף את ה-5 HP שלי על הראש. אמרתי, בוא'נה, איזה מסוכן, אחי. אז מזל ששאלתי אותו, וגם שאלתי אותו נכון. היית מנסית, וואו, אחי, עם 5 HP, אני בקושי שורד. מה יקרה לי 9? ה-5 HP גרוע לחלוטין, אז מה קורה עם ה-9? וואי, מצחיק מאוד. צריכים להוריד את המינון. מה יש לך עם 3 HP? יש לך שם משהו עם 3 HP? איך אני מגיע אולי פררו על הראש, אחי? לא יודע. בקיצור, כן, אז הוא הציל אותי, אחי. וואי, אחי, מצחיק. כי אני, איזה יום לפני, ראיתי... מעניין לי את החבר הזה, אני מכיר אותו? אני אגיד לך, פשוט אל תעלה. לא, תגיד לי אוף קאמרה. אחר כך אוף קאמרה, אחי. אני מכיר אותו? אתה מכיר אותו. אני רוצה לדעת מי זה. בסדר גמור, אני אגיד לך, אחי. עכשיו להגיד לך? לא, אוף קאמרה. אוקיי. אבל אולי תגיד לי. תגיד לי, כן. עכשיו להגיד לך? אוף קאמרה, בסדר. כן, אני הגזמתי קצת עם ההומור. היה הומור, והוא קצן, אחי, לאקסטרה יותר מדי. דוחף את ה... דחפתי את זה יותר מדי. בשפתנו דוחף את המנוקלוק. את המנוקלוק שלך. איזה שטויות, לרי. המנוקלוק... מה כמה HP יש במנוקלוק בודד? זהו.
מעניין מה זה HP, אחי. מה זה מעניין מה זה אומר, אחי. מעניין מה זה מונוקלוק, אחי. החיים שלנו זה חידה, אחי, ואנחנו זורמים. זאת מילה שהם המצאנו. נכון. לא זוכר מתי המצאנו אותה אפילו. זה אנחנו המצאנו, שמענו את זה איפשהו, אני לא זוכר, אחי. אולי זה דיבור מצחיק מה כזה. זה בכלל? אם מונוקלוק, עשינו את אחי. המילה, בלי משמעות, כאילו... כן, המונוקלוק שלך, גם בהקשר למה אומרים לזה, בהקשר כאילו... לכל דבר. זה לא אומר משהו, המונוקלוק שלך. אתה יודע, פרורו, כשהוא במנוקלוק שלך, אחי, וזה לא משנה, זה לא משנה, זה עובד, זה זורם. איזה שטויות, אחי. אבל גם זה נגיד, עכשיו זה לא שכאילו מונוקלוק זה אומר נגיד מקום, זה לא שהוא במנוקלוק בצלחת. זה אווירה. כי גם כשאני נגיד באימון ואני באמצע המונוקלוק, יש שם מקום. מונוקלוק זה אווירה, אחי. מונוקלוק אחי זה כמו ביבי אחי, הוא עושה מה שהוא רוצה. זהו, אתה מבין מה אני אומר? וואי אחי, מה עם פוליטיקה? אתה בפוליטיקה? אני חזק בפוליטיקה, אחי. אתה יודע שזה מצחיק אותי בתיכון, הייתי מדבר על פוליטיקה עם חברים וזה, אחי, למי אכפת, אחי, היום. מאז התעוררת. מה זה משנה? גם ככה, אחי, כל ערב בחדשות, אחי, זה סוף העולם מבחינתם. אתה מכיר שאנחנו דבוקים למסך, אחי, בחרדה קיומית, אחי, כל ערב, אחי. אני הפסקתי כאילו, מבחינתי באיזשהו מקום עם חדשות באזור הקורונה. ברור. יפה. שפשוט ראיתי כאילו איזה דיסוננס יש בין מה שמציגים למה שהמציאות. נכון. ובמיוחד זה היה כשהייתי עוד בטירונות, והיינו יוצאים פעם בחודש הביתה בגלל הקורונה, ואז כאילו בשעתה שבנסיעות, בסופה שהיינו מתעדכנים מה קורה, אין, כאילו הלך העולם, כאילו יוצאים הביתה וכאילו העולם חרב. כן. ואז אני לא מגיע, ציפורים מצייצות, הכל בסדר, כאילו אנשים חיים. כן, היה סגרים, אבל גם הסגרים כאילו זה היה תוצאה של מה, שהתקשורת, כאילו מה גרם למה? התקשורת לסקרים והפחד, או הפחד גרם לתקשורת אתה מבין, כאילו, מה הרצף פה? מה יעניין את האנשים לא לצאת מהבית שלהם? הפחד שהגיע מהתקשורת. בקצה, דעתי, כאילו, קוראים פתאום שפעת. שפעת עם מיתוג, זה מה שהיה שם. זה השפעת עם מיתוג, ואני, זה מצחיק, אני לא הייתי בשלב שאני כאילו רגע פותח את הראש ובוחן דברים. אתה יודע, שלב שאתה צריך להגיע... זה היה קשה, אבל זה היה קשה מאוד. האמת שזה היה... אני זה פתח לי, כי זה היה איום על הקורס פקדים שלי, והאיום על הקורס קצונה שלי, שבסוף יש לי מחשבה שגם הניחו אותי בגלל זה, בגלל החיסון השלישי. אתה חשבת את זה קשה בצבא. כאילו, ממש שמו לך מקלות בגלגלים, כי לא רצית להתחסן. כמה פעמים, כן. פעם ראשונה זה היה בקורס פקדים עצמו, שאני כבר בקורס פקדים עצמו, ואז סמג"ד אומר, כאילו, היה חיסונים, ואמרתי, תקשיב, אני כאילו לא בא להתחסן, אני לא... כן. לא בא להתחסן, וזה היה, תחשוב, בשיא הלחץ, כאילו, מתוך נגיד פלוגה של 400 איש, היה אולי אותי ועוד 2 שלא רצינו להתחסן. הגדילו אותי 400 איש, כאילו, רק אני ועוד 2-3 שכאילו לא רצינו. אז זה כאילו חריגים, זה כאילו, מה, אתה דפוק, אחי? אתה תהרוג את סבתא שלך, זה כאילו, זה היה השיח אז. מיתגו את זה מפחיד מאוד. אני זוכר גם, אני כאילו ממש זרמתי ואמרתי, הרופאים אומרים וכולם מתחסנים, וכאילו, ואתה לא יכול להיכנס למקומות בלי להתחסן. ואני זוכר שגם, אני לא יודע אם אפילו ידעתי שאתה לא מתחסן, אחי, או שהתחסנת איזה חיסון אחד ואז לא התחסנת את האחרים. אז הראשון זה הצמד, הראשון, זוכר? זה השתיים ביחד. נכון. אז את שתיים גם לא תכנתי לעשות, אבל הסמג"ד אמר לי, אם אתה לא עושה, אתה מדרך מהקורס פקדים. אמרתי לו, אני יכול כאילו, אתה יצא עם ההורים שלי, כאילו, וזה, אמר לי, לא, אתה בטירונות, אתה בקורס, כאילו, איך הטלפון? אתה מחליט עכשיו, או שאתה עושה או שאתה לא עושה, כאילו, יש לוז. אמרתי, טוב, אני רוצה כאילו לתפקד, מה, אני כאילו, אני ארוץ אחרי מחבלים, אני לא עושה זריקה. מצחיק. זה כאילו המשוואה. כן. אתה מבין? ואז אחרי החיסון השני, היה לי מלא תופעות לוואי מוזרות. אוי אוי. לא יותר מדי, אבל כאילו ביצועי כושר שלי ירדו בריצה ובנשימות, כאילו היה כל מיני תופעות מוזרות. אמרתי, טוב, את השלישי אני כבר לא עושה. ואז, תוך כדי השלישי כבר יצאה לקצונה, ואז זה עלה שאני כאילו לא עשיתי את החיסון השלישי, ואז הדיחו אותי בצורה מאוד מוזרה מהקורס קצונה, כאילו, היה שם איזה משהו מוזר. מעניין. אני עדיין מעדיף לחשוב שזה כאילו הייתי מספיק טוב, ולא היה שם משהו כאילו מאחורי הקלעים שלא כאילו היה משהו לגבי זה. אבל אז בגדול, שהבטיחו לי תפקידים טובים ותפקידים מסוימים, אז אמרו לי, לא, בלי כאילו חיסון שלי, זה לא, אתה... מטורף. אתה תפקיד לא טוב. האמת שזה מטורף. זה הגיע לרמות שזה ממש כאילו... מי שלא עשה, אז היו לו הגבלות חריגות מאוד. כן. אני זוכר שאז עבדתי כסדרן בקאמרי, אחי. אני זוכר את זה, וואי. ומי שלא התחסן, לא היה רואה הצגה, אחי. זה היה מטורף. לא יכול להיכנס, היה לו דבר מזויף. אני זוכר גם, מה שאני הכי זוכר מהקורונה, כי אותך לא כל כך זכרתי כלא מתחסן, זה שחברה שלנו, דניאלה, סירבה בתוקף ולא התחסנה שום חיסון, ואני בכלל הסתכלתי עליה כמשוגעת, אחי. אמרתי, וואו, כאילו, היא לא מתחסנת? מה היא עושה? זה מסוכן, כאילו, כולם עושים את זה. למה היא לא עושה? היא מסכנת עצמה. זה מדהים. זה היה תקופה שכאילו לא פתחתי את העיניים. היום, נגיד, חדשות אני לא רואה בכלל, אני מסכים איתך 100%, אחי. חדשות מקצינים כל דבר. נגיד, אתה טס לחו"ל, אחי, ובחדשות אומרים, זהו, אי אפשר להסתובב באירופה. אי אפשר להסתובב ברחובות. אז כן יש תמיכה בצד השני, אבל
זה כן. שטויות במיץ, אחי. לוקחים אירוע ומנפחים אותו בשביל להעביר איזשהו כן. מסר. ראיתי איזשהו מחקר הזה, לא יודע, אין לי מספרים להראות בדיוק, אבל כאילו, שמראים שכשאדם יותר מפחד, אז הוא יותר רוכש. והוא יותר כאילו פתוח לתקשורת חדשה. לקבל כן. מידע חדש, כאילו... לא צריך איזה ניחום. כשהוא בפחד, תחשוב כן. כאילו על פעולות, כאילו כמו זרימות. אם אני כאילו באנרגיה של יצירה, ואני באומץ, ואני כאילו, יש לי תעוזה פנימית, ואני כאילו רוצה לכבוש את העולם, אתה דוחף. אז אני דוחף, בדיוק, הבנת. אז אני דוחף. אם אני כאילו מפחד, ואני קטן, אבל אני במקום, והכל נהיה לי מפחיד, אז אני אחפש לקלוט אליי דברים. אחפש לספוג דברים, כן. בדיוק. אז אני לא יודע באיזה רמה זה מתוכנן, או מהונדס, או מקרי, אבל בסוף יש ביזנסים שרצים על זה, עושים מיליארדים, אחי, בשנה. עסקי תקשורת ועסקי, כאילו, בסוף פרסומות, אחי, של מוצרים. של טיסות, של רכבים, של שעונים, של בגדים, של אוכל. שמפרסמים, אחי, בכמות מאוד מאוד גבוהות. ואז אתה אומר, וואלה, כשאדם הוא יותר מפחד, הוא יותר קונה, ואולי יש משהו מאחורי זה. כן. אתה מבין? בטוח יש משהו מאחורי זה, אחי. אני בטוח, אני משאיר פה איזשהו צל ספק למאזינים שלנו. למאזינים ולצופים, כן. תגיד להם משהו לצופים שלנו, אחי, הרבה זמן דיברתי איתם. תשמע, אתה יודע, זה מצחיק. תן להם איזה מסר. החדשות, אחי, אני מרגיש שהם כבר שנתיים, כאילו... סביב עצמם, אין להם כבר עוד עלילה. אין... כאילו... הם מנסים, מרגיש לי שהם ממש מנסים לשמור אותנו במסכים, אחי, כי כאילו... אתה יודע, אני כאילו רואה כל ערב, אני לא רואה, אבל לפעמים זה פתוח על הטלוויזיה, ואני רואה כל ערב איזה כותרת, אחי, שמבחינתי זה נראה כאילו סוף המזרח התיכון הגיע, אחי. אתה יודע, אתה מכיר כל מיני כזה, טראמפ צייץ! ציוץ מטורף, מה הוא צייץ? הוא רשם צוויץ, מה הוא צייץ? קפלו את הבסטה, סליחה שהדבקנו אתכם חרדים למסך, אחי. יואו! יש לי אמרה מצחיק. נו. אמרת לי, אני לא מבין מה זה נשיא אמריקה, שהוא מצייץ בטוויטר. הוא מצייץ! או שזו הודעה רשמית, מה זה מצייץ? כן, אחי. תן לי הוראה. כל מיני דברים, אחי, לא מתקדמים לשום מקום. ביבי מצהיר היום, הוא משחרר הצהרה, מה הוא עושה? הוא משחרר נוד, מה הוא עושה? הוא לא עשה כלום, אחי. לא בקטע פוליטי, כאילו, לא קרה כלום. כאילו, יש כותרות מאוד מאוד מוגזמות, אחי, ולא קורה כלום, אחי. אתה יודע, אנחנו כבר איזה שנתיים, איראן, כאילו, יש סבבים, אבל כאילו... כן, מה שאתה אפילו לא יודע, זה אם אין הכרעה, כי אין יכולת להכריע, ויש דברים שכאילו לא יודע עליהם בפן הלוגי, כאילו, וואלה, כן, יש פה הכרעה לבצע, וזה מורכב. או שאתה אומר, משהו פה מוזר. ולי הכל מוזר, אחי. לך מוזר. אתה האיש שמוזר לך, אחי. אתה האיש ששואל שאלות. אני שואל שאלות, וכשאין תשובות, אחי, אני כאילו לא מנסה לא להעמיק בזה, כי כשאני רואה שאין לי תשובות מהדבר הזה, ואני לא מסוגל כאילו להבין, אז זה או שאני חייב לחקור את זה לעומק כדי באמת להבין, כן. כמו שלפעמים אני גם עושה, או שאני אומר, אוקיי, זה מצב נתון, זה מצב נתון, היית מופתע מהאופלה? כן. או שאני אומר, אוקיי... אופה סורי. מי שמכיר, מכיר. מי שמכיר. או שאני אומר, אוקיי, יש פה סיטואציה מסוימת, אין לי מה לעשות איתה, היא משפיעה עליי בדרכים כאלה ואחרות, אבל לי אין איך להשפיע עליה, אז אני אדחוף איפה שיש לי השפעה, ואני מקווה שהדחיפה שלי כאן, היא תאפשר לי פחות להידפק ממה שקורה כאן. מדהים, אחי. אתה מבין? זה כאילו זה הראייה. זה המונוקלוק. אחי, זה המונוקלוק הגדול, אחי. זאת הראייה. כך מופשט המונוקלוק. אני לא מתעסק בדברים האלה, כשאין השפעה עליהם, אתה יודע, לפעמים אומרים לי כזה, למה אתה לא רואה חדשות? כי אתה לא תהיה מעודכן. אחי, מה שאני אצטרך בהכרח לדעת, אני אדע. אתה תדע. אני יודע, אחי. אתה מכיר בן אדם שלא רואה חדשות, אמרת לו על איראן, והוא כזה, מה, איראן? מה? איראן? מה קורה עם איראן? מה זה איראן? מה זאת אומרת? אתה מכיר? קורונה. קורונה? הבירה? כאילו... כן, לא. אין דבר כזה. אני חושב שנושא שהוא ממש ממש כאילו חשוב, אתה לא תפספס אותו. יהיה את זה בשלטים, במדיה החברתית, באינסטגרם, גם בחדשות, גם בפרסמות ידברו על זה, כאילו, אפילו השיווק כבר יהיה סביב מה שקורה במדינה. זה כאילו יהיה כמו הסוג של RTM. איזה מצחיק, הפרסומות של הקורונה, אחי, אתה זוכר את קורונה, וגם הפרסומות הראשונות במלחמה מאחרי 7 באוקטובר. זה נורא. וכאילו ניסו לפרסם ברוח התקופה, וזה תמיד קצת מוזר וקרינג'. נכון, אחי. גם כשאנחנו לבד בממד, טורנדו תמיד איתנו. כן. כל מיני פרסומות כזה, מה? דווקא בתקופה הזאת. אתה מכיר את עמוס תמם, אחי, בנק הפועלים, אחי, דווקא בתקופה הזאת. אנחנו מסלפים את המילים כדי שתחשבו שלא נדפוק אתכם. אבל אל תגיד עליו, מסכן לחירות. נכון, הוא חמודי. בנק הפועלים, Head of Marketing. בנק הפועלים. יפה. בתקופה הזאת, כן. זה הזמן לסלף את המילים. איך אני אוהב את הסילוף של המילים, אחי. מה אתה אומר? באת לקראתנו? זה לא הוא, אחי, זה לא הוא. זה הבנק.
לא, הוא מקבל תסריט ומבצע. קבל תסריט ואת הצ'ק, אחי, וכיף לו. יש לו צ'ק. למה לא? כן, אחי. אז מה עוד? מה עוד, אחי? מה עוד, אחי? אני אוהב שאתה מסתכל, אחי, לעולם, נו. מה אמרתי לך פשוט פעם שעברה מדבר שנפגשנו? שטויות, אחי, מה אני יכול לעשות? לא, שיש לך דמיון רחב, אחי. יש לך דמיון שאתה רואה דברים, אחי, כן. ואתה כאילו רואה אותם בצורה כאילו כיפית. אני נגיד לא זה ראיתי את זה מזל. של בנק הפועלים, ואמרתי כזה, וואו, הוא מסלף את המילים. הוא מסלף את כאילו- המילים, אחי. למרות שזה כן obvious שבסוף יש פה פרסומת, אנשים באמת כאילו באים לעזור. אתה מבין? צריך לראות ביקורת פרסומות, אחי. אני לא זוכר איך קוראים לו קקטוס הזהב. דונקי, זה צמד יוטיוברים, אחי, אוקיי. גאונים. פעם אני חושב שאנחנו הראינו לכם את שהם עשו על... אני זוכר משהו כזה. שהוא בוחן סרטונות, בוחן פרסומות. פרסומות, אחי, כן. הוא גאון, אחי. אתה פתאום, הוא נכנס ונובר בתוך הכוכביות, ואתה מבין שהפרסומות, אחי, זה פשוט עטיפה יפה לאו אותו מוצר, שהם אמרו, עכשיו אנחנו מחדשים, וזה אותו מוצר, אחי, כן. או שזה גרוע מאוד, כאילו, אתה יודע, תנאים גרועים מאוד שהם עוטפים בעטיפה יפה. זה מעניין, אחי. זה הכל שיווק. הכל שיווק. אתה רואה את זה גם בהרבה עסקים שנגיד, אני נחבאתי, שוב. לקחתי שירותים שהייתי מרוצה מהם מכמה נותני שירותים וחברות גדולים בארץ. אתה אומר, וואלה, כן, אחי, בסוף הוא עוטף את זה מאוד מאוד יפה, את החרטוט שהוא נותן לי. עטף יפה את החרטוט. כן, ואתה אומר, וואלה, כאילו, קצת מבאס לי תחשוב כמה אנשים איכותיים או נותני שירות איכותיים יש, נכון, שהם לא יודעים להעביר את זה הלאה כמו שצריך. ממש. באיזושהי רמה, אני לפעמים חושב, אולי גם אני לא יודע להעביר כמו שצריך. זה מעניין. מעניין. כאילו, כמה אני מעביר כמו שצריך מה שאני כאילו עושה. זה גם כאילו שאלה. בוא נאמר, נגיד להצלחה פנומנלית, כי הם יודעים להעביר את המסר שלהם כמו שצריך. גם אם המסר שלהם הוא לא באמת המסר שלהם, המסר שהם כאילו חושבים שהוא שלהם, או שהם רוצים להגיד לקהל שלהם שהוא שלהם, והוא לא בהכרח. as is, you know. עייז. כן, היום עם ה-AI. עם בכלל, אנשים עושים כאילו... מלא חרטוטים. אני ראיתי נגיד פרסומת אחרי של מישהו שהוא מוכר קורס ליצירת סוכנים, כאילו שהוא אומר, הסוכן AI שלך יעבוד בשבילך, והוא שם מודעה, תמונה עם שגיאות כתיב, באמת? וכל מיני שטויות כאלה של AI, שכאילו, שאתה רואה ש-AI יצר את זה. אבל יו, באופן גרוע, לא באופן כאילו חיובי. זה מצחיק, כי הוא מוכר מוצר של ה-AI יעבוד בשבילך, הוא יעשה עבודה כן, זה כמו טובה. שעכשיו נגיד בחדר פודקאסט, הוא אחי, יעשה עבודה מאוד טובה. ואז, אחי, אז אתה אומר שהמונוקלוק שלו לא יתלבש. המונוקלוק שלו, אחי, הכל שם טעויות. אז תקשיב, המסר שלי מהיום, אחי, זה קודם כל מונוקלוק. זה קודם כל. מונוקלוק, AI וקסקסים. וקסקסים, אחי, לצערנו, וחדשות, וקורונה, אחי, כן. ובידור. השאלה, אחי, איך, כאילו, כמה העולם הזה התקדם בקטע של התקשורת, כאילו, כי אני מרגיש שהיום, כמו שאתה נגיד בקורונה, לא היית בוחן את זה כמו שאני בחנתי את זה, והיום אתה כן יותר בוחן מה שאומרים בחדשות, איפה נהיה עוד 5 שנים? האם החדשות עדיין יהיה כאילו גורם רלוונטי? מעניין. אתה מבין? תשמע, אני אגיד לך את האמת, מרגיש לי שהרוב הם עדיין אותו דבר. הם עדיין רואים חדשות ונשאבים לזה. כן. או שזה הדור, שמע, אולי זה הדור המבוגר, אולי הדור שלנו יהיה קצת אחרת, אני לא יודע, אחי. כן, מה שאני רואה, יותר אנשים כאילו ברוח הזאת, אבל עדיין כאילו כן. יודעים שמשהו מוזר, אבל כאילו, אוקיי, זה קצת מוזר, מה קרה? כאילו, זה לא עושים מזה אישו. נכון. כאילו, אני עדיין אראה את זה, ועדיין כאילו לא אקבל מזה ערך שאני אמור לקבל מזה, אבל אני כאילו אראה, זה כאילו כמו סוג של הרגל. כאילו, כן. אבל אני מרגיש לי שכאילו, עדיין הרוב רואים חדשות, אחי, לא, זה חד משמעית. והאח הגדול שזה... זה, תקשיב, זה מעניין, אחי. זה מטורף בעיניי שהרוב רואים האח הגדול, אחי. אני גיליתי שזה לא משנה מאיפה אני אגיד לך אתה, משהו מטורף, אחי. אידיאולוגיה, בין כמה אתה, כולם רואים את הדבר הזה, אחי, זה אני אגיד לך מטורף. משהו מטורף לגבי האח הגדול. ראיתי פרק אחד של האח הגדול לפני 3 שבועות. מפתיע אותי מאוד, אחי. לא כי רציתי. היה אוקיי. מאורע שהיה דורש... היה מאורע שזה היה על המסך. כן. אוקיי. היה מאורע שזה היה על המסך, והסתכלתי על האח הגדול, ואמרתי לעצמי, יו, זה מרגיש כאילו שוב פעם במילואים. איזה עצוב! אני רואה כל מיני אנשים, לא, במילואים יש לך את החבר'ה הטובים, אבל אתה רואה מלא אנשים אחי, רבים על דברים... ג'ו, זה מטורף, אחי. בעיקר בבנות, אחי, הבנות, רבו, אחי. כן? תקשיב, במילואים. בהיסטריה, אחי, היסטריה קשה, אחי, צרחות אימים. ברמה שאני זוכר פעם אחת שהיה ריב בקבוצת וואטסאפ של הבנות, שהן רבו כמה בנות בתוך הקבוצה, כאילו קללות וזה. יואו. ואז ברמה של בנות אחרות שלא רבו, היו יושבות ביחד, ושמות את המחשב כאילו, וכולם ביחד קוראות את ההודעות שהן רבות, וואו. כאילו לראות אחר גדול בלייב. אחי, אנשים מחפשים את הג'וס, אחי. ברמה שחברה גם מהמילואים, היא נסעה לסידורים באשקלון, כאילו, היינו אז ביפתח.
נסעה לאשקלון לסידורים, והיא עצרה את הנסיעה, והיא הסתובבה, כי היא רצתה לבוא לראות את הריב בלייב. היא רצתה את הג'וס, אחי. היא רצתה את הג'וס. היא רצתה את צרחות האימים, אחי. אבל אני רואה אותך לדמיין עצמי כזה, כן, עכשיו אני יכול להבין למה שזה קרה, כי זה כאילו... אחי, כי יש קהל משתגע כזה. מהדבר הזה, אחי. שמע, זה לפעמים פתוח לי על הטלוויזיה, אחי, זה מביך אותי. צרחות אימים, אחי. הם צורכים בצעקות וגם מדברים בצעקות. אין להם את האמצע. אין להם את האמצע, אחי. או יש סצנות, אתה יודע, שפתאום כזה, שני אנשים יושבים דווקא בשקט, מדברים, האח הגדול אוהב לשים עריכה איזה מוזיקה הנוגה כזאת, אחי, ואז אתה אומר, וואו, אולי יש פה איזה, כן שיחת עומק? אולי יש פה כן משהו ששווה להקשיב לו, אחי? אחי, זבל מזוקק בשקית, אחי. ואז אני אומרת לה... ואז מה היא אומרת? תקשיב, יד בבית הזה צריכה לפרוח, והוא מוריד אותך, ואת צריכה לשים לב לזה, לפקוח 1000 עיניים, כי את יודעת, את בבית הזה... מה זה הזבל הזה, אחי? איך אפשר לצפות בזה ולהישאר שפוי, אחי? זה בעיה? אני רוצה לראות נגיד תוכנית נגיד האח הגדול, זורקים אנשים לחדר עם קלוד קוד, בוא נראה מי יוצר את הדבר הכי מטורף. זה מגניב, ואז הדוקו יהיה כזה, כאן יש עם קלוד, זה נגיד... זה היית רואה. אחי, הייתי רואה את זה, וואו, אף אחד לא היה רואה את זה, לדעתי. אחי, יכול להיות משהו מעניין. כי תחשוב נגיד שהפרס הוא איזה מוצר, הוא הכי נגיד עוזר לאנושות, סתם דוגמה. כן. זורק 20 מפתחים אחי בבית, אומר להם, אתם שמקבלים unlimited tokens בקלוד קוד, תעבדו מהבוקר, לא אכפת לי, רק תעבדו על זה, אתם צריכים לייצר מוצר, ואז פעם בשבוע יש איזשהו ניפוי, או הצבעה של הקהל בבית. וואו. איזה מוצר אתם רוצים להגיע לראות כאילו שהוא מוכן? מעניין אם יראו את זה, אחי. אני כי רואה את זה. מרגיש לי שהרוב שלא. יחפשו את ה... ועכשיו! הריב שהגיע כמעט למכות רצח, מי ישטוף את הכוס האחרונה בכיור, אתה יודע? לא, הכי אוהב את הפרסומות. הדרמה הגדולה. נכון, אחי. מה מזמינים בתקציב השבועי? קראנץ' קורנפלקס, כריות, אחי, אתה יודע. ואתה אומר, אלוהים, תודה שהבאת את היצירה הזאת למסך שלי, אחי, אתה יודע. מי לקח את הסיגריה האחרונה? מי לקח את הסיגריה האחרונה? ועכשיו, הסיגריה של מאלי. מי ישחה ברדודים? הסיגריה של מאלי. מי ישחה בבריכה של הרדודים? הריב שהגיע כמעט לדקירת סכין, אתה יודע. אתה זוכר את מאלי, אחי? מאלי, אחי. מאלי סיגריה? כן, היה לנו מורה על תעבורה כן. בבית ספר. שלא יתבעו אותנו על דיבה, כן. שהייתה מעשנת 2 סיגריות ביחד. ביחד, אחי. החזיקה אותם כפול. מונוק ולוק, אחי, ככה. כמו לוק ולוק. מונוק ולוק, אחי. ועשה לנו, סליחה. כן, כזה. כן. אבל אתה זוכר שהיא הייתה נכנסת לכיתה, וכולם היו יושבים בספסלים הכי אחוריים, הייתה מצריכה. כי היה לה ריח, אחי, יש אנשים שיש להם ריח של סיגריות, אבל היא הייתה מדורה בל"ג בעומר, אחי. היה לה ריח, אתה אומרת, בואו קדימה. ואז היא הייתה נכנסת, היא לא מודעת. למה אתם רחוקים? למה אתם רחוקים? מה לי, תפסיקי לעשן? טוב, לא נעים. נפתח חלון. אם אפשר לפתוח חלון. אבל חם היום! אבל את לא מריחה טוב. מה לי? אבל חם היום. מה לי, את לא מריחה טוב, מה לי? אבל מה שכן, היה לה משפט אחד אחרי ששינה את חיי לנצח. מי שטס בשלולית, עף לשמיים. מה זה אומר? לא, זה על במפר או משהו, לא? מי שטס בשלולית. יש פה היגיון. זה דבר שצריך שהיא אמרה את זה. אני גם אהבתי את הגז בניוטרל, אחי. זה היה מדהים. את עולבת על גז בניוטרל. אתה על גז בניוטרל. זה מי שעושה איזו פעולה שהיא לא אידיאלית, שהיא לא כאילו יעילה, אתה על גז בניוטרל. כן, מי נגיד עושה את זה לפעמים? מי עושה פעולה כזאת? גז בניוטרל? מעניין. אנשים שרואים האח הגדול, אחי. יפה. לא, אני מתנסה, אחי, זה לא נעים. אני מתנסה. קודם כל, בואו... תלך עם האמת שלך, אתה אומר. לדעתי מגיע פה התנצלות לצופים שלנו. כן, אני אגיד לך משהו כזה, אם מישהו יראה אותנו עד לכאן, הוא רואה גם האח הגדול. איזה שטויות, אחי. ועכשיו, בוא נסקר את מה שקרה השבוע בבית האח, אחי. אתה מכיר את התוכניות האלה? כן. קובי מחט, אחי, מה שהוא סיים עם אלון נטל, אחי, הוא יידרדר. ועכשיו, בואו נסקר את מה שקרה שבוע שלם. מה קרה, אחי? ביזיון בזוי, מה קרה, אחי? שיחקו אוהבת לא אוהבת עם קוצים של קקטוס. עם קוצים של קקטוס, אחי. מה קרה אחרי זה? מה קרה אחר כך, אחי? רבו על הקוסטה האחרונה בכיור, הסיגריה. לשטוף אותה, נו. היא אמרה לו שלום, הוא אמר לה היא אמרה להתראות. תודה. הוא כן. אמר לה למה אמרת לו שלום? למה לא אמרת לי שלום? למה אני צריכה להגיד לך שלום, אחי? וככה זה מתקדם, אחי, ברייטינג. אני לא צריך להבין איך הם נהיים כאילו זוגות בתוך האח. אתה מכיר את זה? זה מעניין. הם כאילו מתחילים להתנשנש בתוך החדרים, הם כאילו פתאום כן. סוגרים איזה... עם הכרית, עם עם השמיכה, ואז כזה... עם השמיכה, אחי. טוב, יש מצלמות, כאילו, זה לא... חבר'ה, יש מצלמות, השמיכה זה... יודעים שאתם שם. זה לא טאקי שם, אנחנו יודעים שזה לא הטאקי ולא הדוקים, אחי, אנחנו יודעים מה קורה שם. לא, כן. הוא עוזר לה לבדוק שהכרית נוחה, הוא בודק את הציפור. הוא עושה לה שיפוץ בכרית. זהו, הוא משפץ את העריכים של המיטה.
כן. זהו, נראה לי... טוב, מה אחי, עוד? היה לנו אחלה של שיח. דיברנו על האח הגדול, על חדשות ועל המונוקלוק שלך. שמע, זה נושא שיחה נוראים, אבל בסדר. טוב, אני קצת הבאתי אותם, לא? לא יודע. אני אשמור על זכות השתיקה, במיוחד קיבל שתשתוק. יפה. אז תודה רבה לך, דולב. תודה רבה לך, גבאי. אנחנו נתראה כאן בפרק הבא בבונקר. בבונקר. ואם גם אתם רוצים להפיק פודקאסט בבונקר, כאן אצלנו, איתי, או עם דולב, או עם עצמכם, תשאירו גם פרטים למטה, ואנחנו נתראה בבונקר. יס. כל כך הרבה שטויות, לא אמרנו, בכל שנות הקיום שלנו. שנות הקיום, אחי.